הפרסק היה מאוד טעים, והטוטי פרוטי היה מאוד טעים. אם את רוצה להמשיך. כל אחד ייקח משהו אחד. לא, אחד ייקח טוטי פרוטי ואחד זה. אני אפרסק. לא, כי או אפרסק או גרביים בסליחות. אני אקח את זה. אורי בוחר בחירה. לא, תבחרי. אחד מהם. אני טוטי פרוטי. אוקיי. בבקשה שייתן לך גרביים בסליחות. די! גרביים בסליחות. טוטי פרוטי. ואתה זה תמר ניצחה. אפרסק. אוקיי. ימי. עכשיו קחו מהדברים המגעילים. דוג פוד או רוטן אג. לא יודע, בוא ניקח. או בוגר ואגס, או דשא קצוץ ולימון. לא, קחו את זה הכי מזה. אני לא רוצה, אבל אני מבין. לא משנה, נו. ויאללה, אתה מקריא. אחד, קחי עוד אחד. אוקיי, יאללה, שלוש. רגע. אוקיי. רגע, אני עוד שמה פעם את זה אנחנו כאן. עושים או אוכל כלבים או פודינג שוקולד. פודינג שוקולד. בום, זה כמו ארטיק שוקו. ואורי ניצח את הסיבוב. כמו ארטיק שוקו לגמרי. ואורי המנצח של הסיבוב הזה. אתם רוצים עוד סיבוב? לא. למה עוד סיבוב אחד? כבר מתכוננים. אני טוטי פרוטי או גרביים בסליחות, זה ככה עכשיו אפרסק אוקי. טוטי פרוטי. אפרסק! יואו. יאללה, נציין. אני יכול גם לטעום אחד? לא. הטוטי פרוטי כבר יצא מהתחום, עכשיו אנחנו לוקחים או משחת שיניים או חמניות, או נזלת או אגס. שתינו לוקחים משחת שיניים או חמניות כחולות. רגע, אני רוצה... משחת שיניים. זה אומר שחייבים עוד סיבוב. כן, לשתיהם יצא משחת שיניים. אוקי או... ועכשיו אנחנו לוקחים אוקי או אפרסק. או אגס, אפרסק זה או לא... נזלת או אגס. לא, אפשר גם את זה. נראה לי אני אלך או על... נזלת. נזלת ואגס לא. כן, נזלת ואגס. אני הולך על נזלת ואגס. אוקיי. מה שתכם, מה את לקחת, תמר? אוקיי. זה היה בעצם לא בעניין. אוקי או אפרסק. אתה מעדיף קי? כן. 3, 4 ו... כי אפרסק! אורי, אתה יכול לאכול את זה? לא. לא? אז 4-4. והמנצחת של הסיבוב שלנו... 4-4. לא, תמר ניצחה.